ספר הכוזרי שנכתב בערבית, ערבית יהודית, זאת הערבית שכתובה באותיות עבריות, מתחיל בחלום של המלך שדיברנו עליו, והמלך יוצא למסע החיפוש שלו בעקבות החלום שחוזר ונשנה, החלום הזה שאומר לו, כוונותיך רצויות, אך מעשיך אינם רצויים. ובאופן טבעי, הגורם הראשון שהוא פונה אליו הוא פילוסוף. כי הפילוסוף נראה גורם במובן מסוים ניטרלי, לא שייך לאף אחת מדתות ההתגלות. והוא מבנה את עולמו באמצעות התבונה האנושית, והוא מתחיל לדבר עם הפילוסוף. הפילוסוף פורס בפניו את תמונת העולם הפילוסופית. בכל מה שנוגע לאלוהות, כמו מה שאמרנו בחלק הקודם, בכל מה שנוגע לאלוהות, האלוהות הזאת היא לא בוראת את העולם, היא לא בראה את העולם, היא גם לא משגיחה, היא לא משגיחה על כל פרט ופרט, היא לא מענישה, היא לא גומלת. זאת אלוהות שמעצם קיומה העולם נמצא, זה דבר ראשון. ואורח החיים הפילוסופי הוא ההתמסרות של הפילוסוף אל החוכמה. החיים הפילוסופיים הם חיים כאלה שבהם הפילוסוף שולט בדחפים הגופניים שלו, הוא לא הולך אחרי היסודות החומריים היותר נמוכים של קיומו. בשליטה, באמצעות השליטה האתית הזאת על הדחפים שלו, הוא מפנה מקום לתודעה, והתודעה, שזה האהבה הגדולה שלו, הפילוסופיה היא אהבת החוכמה, יש לו יחס אירוטי אל החוכמה. הפילוסוף חותר לדעת כמה שיותר על העולם, על האל, ובאמצעות הידיעה שלו הוא גואל את עצמו מן המוות. הוא משיג, הוא מתאחד עם היסודות הרוחניים של ההוויה. ופה צריך לזכור משהו בתורת ההכרה האריסטוטלית, השכל, שהוא בהתחלה שכל גולמי, שהוא בהתחלה שכל בפוטנציה. כאשר הוא לומד משהו, כאשר הוא יודע משהו, הוא מזדהה עם המושאים של הידיעה שלו, הוא בעצם הופך לאחד עם הידיעה שלו, הוא מה שנקרא דבק, בלשון יותר טכנית, דבק בשכל הפועל. השכל הפועל זה איזה מין הוויה מנטלית קוסמית שהיא נושאת את המידע על העולם. ובזה הוא נהפך ליצור רוחני שהתגבר על הראיות ועל המוות בגלל שהידע הזה שאיתו הוא הזדהה הוא ידע נצחי. זאת אומרת, יש פה שילוב של תפיסת אל עם פילוסופיה כאורח חיים. דהיינו, הפילוסופיה שבאה לייצר מוצא שבו האדם מגיב למצב האנושי הקיומי ביותר, במקרה הזה לסופיות, לחומריות, והוא מתעלה מעליה באמצעות החתירה ואהבת החוכמה והאמת שלו. כאשר הפילוסוף מתייחס לדת כיסוד פולחני חוקתי, הוא בעצם אדיש לשאלה לאיזה דת תבחר. מבחינתו כל הדתות שוות, כל הדתות הן בעלות אותה ערך, הרי אף אחת מהן לא מעוגנת באיזושהי התגלות שהיא טוענת שהיא האמת. הפילוסוף אומר, תראה, אתה יכול לבחור באיזה דת שאתה רוצה. מה שהדתות משיגות זה סדר חברתי. באמצעות הדת יש סדר חברתי. אגב, מאוד חשוב לפילוסוף לחיות במדינה מתוקנת, כי גם פילוסוף צריך מדינה מתוקנת. קשה להתפלסף כשיש מלחמות אזרחים ואתה רעב וכו'. הפילוסוף צריך סדר חברתי סביבו כדי שהוא יוכל באמת להקדיש את עצמו לאמת. והדתות, התפקיד של הדתות ההיסטוריות, שכל אחת מהן היא בעצם זהה לשנייה מבחינת הפילוסוף, זה לבסס את הסדר החברתי על בסיס של צווים והתגלויות שהן אשליות. טוב באיזשהו מובן שההמון יאמין להם,
ויש תשתית של מה שנקרא תשתית הכרחית של סדר חברתי ופולחן שהדת מגיעה, ושאין לפילוסוף עניין לערער עליה באופן ישיר. זאת תמונה, אגב, באמת בשני עמודים מציג ריאל בצורה מאוד מובהקת, ואגב מאוד הוגנת כמציג את העמדה הפילוסופית, וזה מאוד מעניין מה המלך אומר לפילוסוף. ואחד הקטעים היותר פרדוקסליים, היותר, אם נרצה, בעייתיים של הספר, המלך אומר לו, תשמע, הדברים שלך באמת נשמעים מאוד חזקים, יש לך תמונת עולם שהיא נראית רציונלית, אבל לי היה חלום. בחלום שלי נאמר שכוונתי רצויה, אבל מעשיי לא רצויים. ולכאורה, מבחינתך אין דבר כזה מעשה רצוי. כל המעשים הם אותם מעשים, הם אותם, יש להם, הם שווה ערך. אין מעשה רצוי. והדברים שלך לא מסתדרים עם החלום שלי. והקורא של הספר, קורא בלתי תלוי, שואל את עצמו ברגע הזה, ככה אתה נפטר מהפילוסוף? היה לך חלום? זו טענה רצינית? חלמת? איזה מין טענה זאת? בא מישהו, מציג תמונת עולם רציונלי, ואני מספר, תשמע, היו לי כמה חלומות, זה לא מסתדר עם החלומות שלי. אנחנו ברגיל, בצורה מאוד ישירה, היינו אומרים, יכול להיות שחלומות שווא ידברו. זאת אומרת, יש לנו כל מיני חלומות. והרגע הזה בספר, שהוא באמת במובן כרגע פולמוסי, הוא רגע תמוה, הוא גם המפתח לספר. אני רוצה לדבר פה על אולי נקודת העומק הבסיסית ביותר של הספר הזה. בעצם מה אומר המלך לפילוסוף? הוא אומר ככה, יש לך תמונת עולם רציונלית, שבה האל, אגב, גם לא מתגלה. הוא לא מתגלה לבני האדם. הוא לא פונה, הוא לא אישיות. הוא הוויה, הוא ישות, הוא לא אישיות. הוא לא פונה לאדם. הוא בטח לא פונה גם להגיד לו מהי הדרך הנכונה. אבל אני התנסיתי בפנייה. אני התנסיתי בפנייה. היה לי התנסות. הטענה אל מול הפילוסופיה היא שתמונת עולם רציונלית, אם נרצה, שבנויה על טיעונים מושכלים, עדיין צריכה לתת דין וחשבון להתנסות הדתית. ההתנסות הדתית היא נקודת מוצא שלא ניתן בקלות לערער עליה. יש פה עמדה מאוד מעניינת, אגב, מאוד שונה מרס"ג. ראינו כשעסקנו בסעדיה גאון, ראינו שמבחינתו העמידה מול פילוסופיה זה להכיל את הפילוסופיה, להגיד באמת הפילוסופיה תומכת בדת, הארגומנטים הרציונליים מעגנים את הדת. פה יש תפיסה אחרת לגמרי. אני אומר, אני עומד מול המדע, בואו ניקח את הדוגמה המדע. המדע יש לו הסברים פיזיקליסטיים על כל התופעות האנושיות. עוד מעט המדע אולי יגיע גם להישגים עמוקים יותר ויותר בחקר המוח, שנוכל להסביר את כל התופעות המנטליות על בסיס של הסברים כימיקליים, פיזיקליים. ועומד איש הדת, במקרה הזה המלך, ואומר לו, תראה, עדיין יש עובדות, התנסויות אנושיות, בעלות אופי דתי, שהמימד הרציונלי לא יכול לספק להם הסבר, ושאי אפשר להתעלם מהם. דהיינו, הבסיס במפגש הזה בין דת לפילוסופיה, דת למדע, הבסיס של היחס הדתי, האישור של הפתוס הדתי, הוא החוויה הדתית. ולכן, החלום הזה הוא לא רק איזה מין התחכמות גרידא של מלך שאמר, תשמע, לי היה חלום שסותר אותך. החלום הזה מייצג משהו עמוק בהתנסות הדתית. משהו עמוק ביחס בין דת למדע. הייתי אומר, הוא מייצג את הטענה הבאה. הוא מייצג את הטענה שההסברים הרדוקטיביים, סיבתיים של תמונת העולם המדעית, אינם מכילים וגם לא יכולים לסתור
עובדת יסוד אנושית מאוד עמוקה, וזאת ההתנסות הדתית. זו נקודת המוצא של הספר הזה. אם ירצה, יהודה הלוי הוא משורר, הוא לא רק פילוסוף. וזה די מתאים למשורר לומר, מעבר לתמונה המדעית, יש פואטיקה ואסתטיקה של ההוויה, יש את ההתנסות מול הנשגב, שאי אפשר להכחיש אותה ולהתכחש עליה, שעליה בנויה הדת. זאת אומרת, אין פה ניסיון להעמדה רציונלית של הדת, כמו שראינו אצל רס"ג, אלא יש פה משהו אחר. יש פה ניסיון להצביע על המגבלות של התמונה העולם המדעית. אגב, לא סותרת את תמונת העולם המדעית. היא לא אומרת, תראה, כל ההישגים של התבונה הם הישגי שווא, אנחנו הולכים אחרי האמונה. יש לה טענה יותר מעניינת. זאת אומרת, יש במציאות האנושית התנסות דתית, שאותה אי אפשר להעמיד או לבטל על בסיס של הסברים פיזיקליים מדעיים. הייתי אומר, העומק של הספר הזה מתחיל ברגע הזה. דהיינו, נפטרנו מהפילוסוף. איך נפטרנו מהפילוסוף? נפטרנו מהפילוסוף על בסיס, הייתי אומר, העובדה האמפירית של ההתנסות הדתית. אבל אם הדברים האלה נכונים, אנחנו נכנסים לפרובלמטיקה אחרת יותר עמוקה. ברגע שאתה אומר, אדם יגיד, תראה, מהו הבסיס לקיום הדתי? זו ההתנסות, החוויה הדתית. איך אפשר לעבור מחוויה דתית לדת ממוסדת? אנחנו קוראים באחד מהספרים החשובים בתולדות הדת, ספר כמו של וויליאם ג'יימס, שנקרא החוויה הדתית לסוגיה, כן? Varieties of Religious Experience, שתורגם לעברית, החוויה הדתית לסוגיה. ושם, אגב, מאוד דומה לרגישות היהודה הלווית. וויליאם ג'יימס, פילוסוף פרגמטיסט מאוד חשוב, בתחילת המאה ה-20, אומר לנו את הדבר הבא, תראו, יש התנסות דתית, ואני יכול לתת לה, הוא מנתח אותה, הוא אוסף אותה, ויש מה שנקרא מופעים פרפסיכולוגיים, התקשרויות, התנסויות, צריך לקחת אותם בחשבון. אבל משם אי אפשר לעבור לדת ממוסדת, אפשר לעבור להתנסויות דתיות שמדברות אל אותם אנשים שהתנסו אותם, הם לא מחייבות אנשים אחרים. וצריך לזכור, ההבדל בין התנסות דתית להתנסות אמפירית מדעית, זה שכשמדען אומר לך, אני בונה את דבריי הניסיון האמפירי, הוא אומר את הדבר הבא. כל צופה שיעמוד באותם תנאי תצפית, באותו אור, באותם כלי מדידה, הוא יראה את הדבר הזה. לא כך בהתנסות הדתית. ההתנסות הדתית במובן הזה היא סינגולרית, היא ייחודית למתנסה הדתי. אני יכול לעמוד על יד מישהו ששומע את כל האל ולא לשמוע אותו. כן, ויטקנשטיין אומר באחד מההערות שלו על הדת, אחד הדברים המעניינים של הקול הנבואי זה שהוא פונה אל מי ששומע אותו. זה לא ככה מי שנמצא על יד הנביא גם שומע את הקול הזה. כך שהבעיה הגדולה תהיה, אם באמת אנחנו מבססים את הדת על ההתנסות המיידית, על הניסיון הדתי המיידי, איך אפשר לעבור מהניסיון המיידי הדתי לדת ממוסדת, לדתות הגדולות, היהדות, הנצרות, האסלאם. מה שיש לנו זה דת, אפשר להגיד, מ-New Age, דת New Age'ית כזאת מאוד מעניינת, מאוד נחמדה, שבה אנשים עוברים ניסיונות והם צריכים להיות אותנטיים לניסיונות שלהם. והם לא מוכנים, בצדק, מנקודת מבטם להגיד, אנחנו, אלה ניסיונות, אלה אשליות מנטליות שאפשר להסביר במונחים של הפרעות כימיות של המוח. אבל האישור של ההתנסות האישית שלהם לא מחייבת את כולם. אגב, באיזשהו מקום, כשהובס עוסק בבעיה של הנבואה, הוא אומר, הבעיה הגדולה של הנבואה היא הבעיה הבאה. נבואה יכולה לחייב את הנביא, לא אנשים אחרים. משום שאנשים אחרים לא התנסו באופן ישיר בהתנסות של הנביא. כן? והנביא עצמו צריך לשאול את עצמו, בעיקר אם הוא חלם חלום, זה מאוד רלוונטי לחלום של המלך,
הוא צריך לשאול את עצמו איך אני מבחין בין שתי טענות. זו טענה מעניינת של הובס. איך אני מבחין בין הטענה אלוהים נגלה אליי בחלום, לבין הטענה חלמתי שאלוהים נגלה אליי. אז יש לנו פה השאלה העמוקה שיהודה הלוי יצטרך להתמודד איתה, והיא המעבר מהניסיון האישי המסוים של החולם, של המתנשא, אל הדת הממוסדת. אבל בכל מקרה, בשלב הזה של הטיעון, תמונת העולם המדעית שמייצגת הפילוסופיה מועמדת בצד, היא הופכת ללא רלוונטי, מסיבה מאוד עמוקה שהיא תהדהד בתולדות הדת, וכאן תרומה אדירה של יהודה הלוי למחשבה הדתית. אגב, צריך לזכור שיהודה הלוי בזה קשור גם לזרמים מאוד עמוקים בתולדות האסלאם. הגות אסלאמית שהיא לא אנטי-פילוסופית, אלא היא רואה בפילוסופיה פרויקט צר. המקביל של יהודה הלוי בעולם המוסלמי זה הוגה מאוד חשוב שנקרא אל-גזאלי, והלוי אפשר להגיד אל-גזאלי היהודי. תמונה מאוד מעניינת בתולדות הדת שאומרת המדע מביא לנו תוצאות, אבל אי אפשר לעשות רדוקציה של כל התופעות האנושיות למונחים מדעיים. יש התנסות דתית. אגב, במובן הזה, הדיון הזה מזכיר לנו את הוויכוח על השאלה, לא על השאלה של המימד הדתי, אלא השאלה אחרת שמאוד חשובה בתולדות הפילוסופיה, וזה היחסים, המעמד של התחום המנטלי בכללו. האם זה ויכוח שקיים עד היום בצורה מאוד עמוקה בין פילוסופים? האם אפשר להעמיד את ההתנסות המנטלית על בסיס מוחלט של הסברים כימיים פיזיקליים? ויש פה זרם שיהודה הלוי משקף אותו בצורה מאוד עמוקה, שאומר יש התנסות דתית. האתגר הבא יהיה כמובן לשאול איך אנחנו עוברים מההתנסות הדתית הייחודית לדת הממוסדת.